חידוש יפהפה על הפרשה מביא הרב בידרמן בבאר הפרשה, בבאר האמונה על הפרשה, הוא מביא חידוש יפהפה של החתם סופר. הוא כותב, משה רבנו היה צריך לחיות 120 שנה, בין 120 שנה אנוכי היום, לא אוכל עוד לצאת ולבוא. ומתוך ה-120 שנה הוא היה 40 שנה במדבר, כי עם ישראל בגלל החטא שלהם הסתובבו 40 שנה במדבר. אז הוא היה בגלל עם ישראל במדבר. אז כשהגיע הזמן אחרי 120 שנה, אמר לקדוש ברוך הוא, ברנה והראה את הארץ הטובה. בכי, באיזה סיבה הוא יכול לבקש את זה? הגמרא במסכת חגיגה דף ה' כותבת שיש נספה בלא משפט. יש לפעמים מלאך המוות, גם הוא עושה טעויות, הוא מתבלבל ולוקח מישהו לפני הזמן שלו. שם מביאה הגמרא סיפור על מלאך המוות שקיבל ציווי ללכת ולכתוב את מרים הספרית, והוא הביא במקום זה את מרים הגננת. אז שם הגמרא שואלים אותו, רגע, אבל עכשיו לקחת אותה לפני הזמן שלה, ומה עם כל החיים שלה שנותרו לה? מה, זה הולך לפח? הוא אומר להם, לא. למי אתה מעביר אותה? אז הגמרא שם כותבת, הוא מעביר את זה לצורבה מרבנן שמעביר על מידותיו. זה תלמיד חכם שמעביר על מידותיו, נשאר לה 30, 40, 50 שנה לחיות, מעביר את זה לתלמיד חכם שהוא מעביר על מידותיו. אז אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, פה דור המדבר מעל 600 אלף איש, הרבה אנשים עכשיו מתו במדבר לפני הזמן שלהם, מה עם השנים שלהם? תן לי אותם. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול. אומר לו, למה? אתה אמרת שימונה המורים, המנסה לאזן הוציא לכם מים, אתה לא העברת על מידותיך, אני לא יכול לתת לך אותם. אז למי תיתן אותם? אני נותן אותם לפנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, הוא אליהו. למה דווקא פנחס? בסוף הפרשה הקודמת קראנו ויר פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, ואז בפרשה פה אנחנו מתחילים את הפרשה, וידבר השם משה לאמור, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. שואל רשי, למה כל האורך הזה? אמרת את זה כבר בסוף פרשה הקודמת, אנחנו יודעים מי זה פנחס, למה כל האורך הזה בן אלעזר בן אהרון הכהן? אז אומר רשי הקדוש שהיו מבזים אותו השבטים אחרי מה שהוא עשה. שם הוא כותב, מי זה פנחס? כתוב, ויקח אלעזר, אבא שלו, מבנות פוטיאל לא לאישה, ותלד לו את פנחס. אלעזר, הוא לקח את הבת של פוטיאל. מי זה פוטיאל? פוטיאל היה יתרו. למה נקרא שמו פוטיאל? כי הוא היה מפתם עגלים לעבודה זרה לפני שהוא חזר בתשובה. אז הוא לקח את הבת שלו והתחתן איתה, כמובן, אחרי שהתגיירו, ומהם נולד פנחס. אז היו השבטים מבזים אותו ואומרים, ראית אותו? זה סבא שלו היה מפתם עגלים לעבודה זרה, והוא היום הרג נשיא בישראל. אמר הקדוש ברוך הוא, אני מייחס אותו לאהרון, לא מייחס אותו לצד השני. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. למה קיבל עכשיו פנחס להיות אליהו הנביא שחי לעולם? היות וכל השבטים ביזו אותו, מה הוא עשה? הוא שתק. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לקח את כל החיים של אותם אנשים שמתו במדבר ומתו קודם זמנם, יש נספה בלא משפט, מתו קודם זמנם, ואמר, אני נותן אותו לפנחס. פנחס הוא אליהו הנביא, חי לעולם. תעשו חשבון, מעל 600 אלף איש מגיל 20 שנה ומעלה, כמה היו שם? היו שם מיליונים שמתו במדבר. תיקחו את כל החיים שלהם, תכפילו במיליונים ותיתנו אותו לפנחס, ופנחס הוא אליהו הנביא. מכאן אנחנו לומדים מה זה שכר של השתיקה של בן אדם שהוא שותק והוא מקבל ביזיונות. שותק ומקבל ביזיונות, פנחס הוא אליהו הנביא. חזק ומאוד.